כל השנים האלה אנחנו מנסים לייצר פתרונות ולהציג אותם בפני המדינה לגבי סוגיית הכפרים הבלתי מוכרים. כמובן, המדינה אוטמת את אוזניה ולא רוצה להקשיב לנו בשום צורה. ואפילו הרחקנו לכת להמציא למדינה תוכנית מפורטת לפתרון הסוגיה, מה שנקרא התוכנית האלטרנטיבית להכרה בכפרים הבלתי מוכרים. לצערנו הרב, למרות שגם התאמצנו ושמנו את זה על שולחן נשיא המדינה, כדי להעלות את הפתרון הזה, שהוא נראה הכי הגיוני בעולם, לדיון, אפילו דיון לא מוכנים, אלא כמו שהם נהגו בעבר וכמו שהם ממשיכים לנהוג, לנסות ולכפות על האנשים פתרונות שאנחנו כבר שנים אומרים, והקהילה אומרת כל הזמן, שזה פתרון לא מתאים, לא לאופי הקהילה ולא לאורח החיים של הקהילה ולא לתרבות שאנשים מנסים לשמר וככה להמשיך לקיים. אנחנו עוסקים בספקטרום די גדול של עניינים בהקשר הזה, מקידום בכנסת ובתוך הקהילה עצמה, עד שאנחנו מגיעים לרמות של להתעסק בסוגיות יומיות פרטניות של אנשים בתוך הכפרים הבלתי מוכרים. כידוע, זו הקהילה, זו האוכלוסייה הכי ענייה, הכי סובלת מבעיות, כתוצאה מהזנחה המתמשכת מאז קום המדינה עד היום. סוגיה די סבוכה, די מורכבת, ומייצרת כל הזמן עוד ועוד בעיות ככל שהזמן עובר. ככל שאנחנו ממשיכים לקיים את המצב הבלתי הגיוני וכאילו לא פתיר, אנחנו עוד מוסיפים עוד ועוד בעיות, כי הקהילה מתרחבת, גודלת, יש דור חדש, יש ילדים, יש אנשים שצריכים לעבוד, יש מובטלים, יש חולים, ואם תבדקי את כל מגוון השירותים שאמורים להיות מסופקים לאנשים האלה בכפרים הבלתי מוכרים, תמצאים שבכולם, אם השירות קיים, אז הוא הכי, הכי, הכי נמוך, ולרוב השירותים לא קיימים. אז יכולה רק לדמיין מה יוצא ממצב כזה בחיים היומיומיים של האנשים. עקרונית, הקהילה הערבית בנגב היא קהילה חקלאית, שלרוב מסתמכת על חקלאות פשוטה ועל חקלאות שהיא בגידול עדרים וכיוצא בדבר הזה. זה חלק מהתרבות, זה חלק מההוויה הבדואית. אבל המדינה לא מעוניינת שהתרבות החקלאית הזאת תמשיך להתקיים, מכיוון שהמשמעות של זה שטחים. שטחים למרעה, שטחים לגידולים חקלאיים, וזה בעצם הקור של הבעיה. המדינה לא רואה לנכון, או לא חושבת שמגיע, ולא חושבת שזה בסדר, שתהיה קהילה כל כך גדולה בנגב, שתקיים חיים חקלאיים, אלא אם כן הקהילה הזאת היא יהודית. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל זו המציאות. הצד האחד זה הקהילה הגדולה, שברקע שלה, בתרבות שלה, בידע הבסיסי שלה, זה חקלאות, שמונעים ממנה לקיים חקלאות, ובצד השני, המדינה נותנת הרבה מאוד אדמות לחוות, מה שנקרא חוות יחיד, אבל ההבדל הקטן בין שני המצבים האלה זה שבחוות היחיד זה תמיד יהודים, ובכפרים שמונעים מהם לקיים חקלאות, שהיא חלק מהתרבות שלהם, זה ערבים. מציגים אותנו כאנשים שפולשים לאדמות המדינה, משתלטים על הנגב, כובשים אדמות שהן לא שלהם, וכאילו המדינה מציגה את עצמה, הממשלה מציגה את עצמה כמשהו שמגן על אוצרות הטבע ששייכות למדינה. מה שהם לא מספרים לאנשים, זה שכל הבדואים, כל הקהילה הערבית בנגב שגרה בכפרים המוכרים ואלה שגרים בכפרים הלא מוכרים, הם חיים על 2% מאדמות הנגב. שזה כלום לעומת האחוז שלהם בקהילה בנגב. אנחנו מהווים בין 30 ל-32% מהקהילה שחיה בנגב.
זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על צדק חלוקתי, אנחנו עוד צריכים לדרוש 30% מכל המשאבים. אם אנחנו נציג את זה ככה, ואנשים יבינו להגיד לך, אבל יש לכם דרישות, כן? אתם תובעים בעלות על אדמות. בסדר גמור. אבל מה שלא מספרים לאנשים, שכל התביעות שלנו, של הקהילה הערבית בנגב, לא עוברת את ה-6.2%. כל אדם פשוט יגיד לך, זה בסדר גמור, אפילו זה פחות ממה שצריך. והמדינה עדיין רואה בזה כמשהו יותר מדי. לא מגיע לנו, לא מגיע לנו כלום, ככה הם רואים אותנו. אנחנו מגיע לנו רק מצב אחד, לדחוף אותנו לתוך כפרים הקיימים, או בדוגמת הכפרים הקיימים, זאת אומרת, זה יישובים שהם בסך הכל בתי מלון, לישון בלילה ולצאת בבוקר לעבודה, ולא לקיים מסביב לאזור המחיה שלנו שום פעילות, שהיא קשורה לייחוד התרבותי שלנו. הרי בישראל מותר לקיים חיים חקלאיים, לא עשו. ויש באזור הנגב מלא מושבים שמשמעות החיים שלהם זה חיים חקלאיים, ומשמעות של זה זה גם הקצאות קרקעות ומים באזור הזה. עכשיו, המוסר הכפול בחלוקה הזאת, הוא מדבר בפני עצמו, הוא לא צריך להסביר אותו. כי ליהודים מותר לקיים חיים חקלאיים, לנו לא. הטענה של הבדואים, מה הקשר שלהם לאדמה, הם נוודים, זה לתרץ דברים לא הגיוניים. תראי, אם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה, הבדואים בנגב הפסיקו להיות נוודים סביבות 1845. ואם הם נדידו, הם נדידו באופן עונתי, בין האזורים היבשים של הנגב לבין האזורים החקלאיים. ואם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה, הדבר הראשון שמדינת ישראל עשתה ב-48, כשהיא נכנסה לנגב, היא דחפה את כל הבדואים מהאזורים החקלאיים, מה שנקרא היום אזור עוטף עזה דרומה, לכיוון באר שבע, כל האזורים החקלאיים האלה, היא דחפה אותם בכוח ורכזה אותם במשולש הזה, משולש באר שבע ערד דימונה, מה שנקרא היום אזור הכפרים הבלתי מוכרים. צריך לזכור שהמדינה יצרה את העניין הזה, יצרה את הריכוזים הלא מוכרים האלה. זאת אומרת, היא דחפה אותם מהאדמות שלהם, בשביל להשתלט על האדמות החקלאיות, חילקו אותם אחר כך לקיבוצים ומושבים, וזה כבר סיפור אחר. אבל הסיפור הוא שהמדינה הביאה את האנשים, החלק הגדול באנשים שחיים בכפרים הבלתי מוכרים, המדינה הביאה אותם. הצבא בזמנו הביא אותם לשם. עכשיו, אתה מייצר את הבעיה, ואתה אחר כך מאשים אותי שאני אחראי לבעיה הזאת. אתה מזניח אותי במשך כל השנים, ואחר כך אתה מאשים אותי במצב שלי. לא נכון שהבדואים הם, בגלל אורח החיים שלהם, הם יש להם אחוזי פשיעה כאלה ואחרים, ולא הם אחראים לעוני שלהם. כי אני אסביר את זה. אחד, העוני כעוני הוא תוצר של מדיניות העסקה, או תוצר של מדיניות של יצירת הזדמנויות כלפי אוכלוסייה מסוימת. אם האוכלוסייה הזאת עניינה הוא חקלאות, או עניינה הוא חקלאות מסוימת, אפילו ייחודית, שכמעט לא קיימת בישראל עכשיו, שזה גידול עדרים, ואתה מונע ממנו לקיים את אורח החיים הזה, אז הוא ינסה לחפש הזדמנויות במקומות אחרים. בסדר? עכשיו, בגלל ההזנחה המתמשכת מאז קום המדינה עד היום, הפן המקצועי בתוך הקהילה הזאת הוא נמוך. ואז לא יישאר לאנשים אלא לעבוד בעבודות שהן קשות, עבודות כפיים, שהן לא מספקות רמת חיים מסוים. זאת אומרת, אתה יוצר לי את הבעיה ואחר כך מאשים אותי במצב שלי. לגבי ההאשמה הזאת של אחוזי פשיעה, אני רוצה שאנשים שמאשימים את הערבים בנגב כאנשים פושעים ויש להם בעיות פשע, תבדקו בבקשה את האחוזים. מי שיתאמץ ויבדוק את האחוזים ימצא שרמת הפשיעה בתוך הקהילה הערבית בנגב לא שונה בהוא זה מאחוז הפשיעה הכללי בארץ. ההבדל הוא בהצגה של קהילה מסוימת. מתי אנחנו מוצגים בתוך התקשורת הישראלית, המיינסטרימית? ברגע שיש בעיה. אף פעם לא יציגו את החלקים החיוביים בתוך הקהילה בתקשורת המיינסטרימית. לא, הם יציגו אותנו כיפושים. אז איזה דמות, איזה תדמית אתה מייצר בתוך הקהילה, כאשר הם רואים אותנו רק באירועים שהם קשורים לפשע,
שכל הקהילה הזאת היא פושעת. אף אחד לא ידבר על זה שיש פרופסורים בתוך הקהילה הזאת, למרות כל התנאים הקשים. אף אחד לא ידבר על דוקטורים ובעלי תארים ואנשי מקצוע ואנשים מוצלחים. אף אחד לא ידבר עליהם. הם פחות חשובים, הם פחות סקסיים לתקשורת המיינסטרימית. ואז אתה יוצר את התדמית. הפתרונות של לעבור לרעת, לחורה, ללקיה ולמקומות כאלה, הם פתרונות כפויים. הם לא רואים בנו צד שווה ביחסים של הפתרונות. זאת אומרת, הם תמיד יבוא אלינו במצב כזה של, אתה תלך לשם, זה הפתרון היחיד שאני יכול לתת לך. אף אחד לא מדבר על המצוקה הכלכלית והחברתית הקשה מאוד בתוך האזורים האלה, בתוך רעת, לקיה, חורה, כסייפה. אף אחד לא בודק את נתוני העוני, אף אחד לא מסתכל על באיזה מדרג הם נמצאים בארץ, ויגיד לך, לכו לשם, תשמעי, אדם, כשאדם משנה מקום מגורים או סגנון חיים, הוא תמיד ישאף ללכת למקום יותר טוב, לא למקום יותר קשה ממה שהוא חי. עכשיו, הבדואים בנגב לא בוחרים לחיות בפחונים, הם נאלצים לחיות בפחונים. מכיוון שכל הפחונים האלה שאת רואה, לאורך כל כביש 25 ו-31 ו-40, זה בתים לא חוקיים מבחינת המדינה. אז כל יום הם יכולים לבוא ולהרוס. עכשיו, תראי את ההבדל בין להרוס בית מפח, או להרוס בית שבנוי מביטון. אז אנשים גם מבחינה תועלתנית חושבים, אם יבואו יהרסו, אז ההפסד שלי הוא כזה וכזה, ולא מיליונים. כן? ואין אדם אחד בתוך הכפרים הלא מוכרים שלא רוצה לשפר את תנאי החיים שלו. אין אדם אחד כזה. אבל תנו לו את ההזדמנות לעשות זאת. 2006, מדינת ישראל הכירה ב10 כפרים בלתי מוכרים. היום אנחנו 2017. אין תוכנית מתאר לכפרים האלה. אין אישור בנייה אחד בתוך הכפרים האלה. אין חשמל ואין מים ואין כבישי גישה. כן? אז מה זה הכרה מבחינת המדינה? אז אתה מבחינה, על הנייר אתה מכיר בהם, אבל ברמת השירותים אתה לא מכיר. יש כפרים מוכרים בנגב שלא מספקים להם שום שירות. כל אדם פשוט יכול ללכת ולהסתכל על דוח העוני השנתי של מדינת ישראל ולמצוא את הכפרים האלה תמיד בתחתית של התחתית. רהט, כסייפה, לקיה, תל שבע, שגב שלום, כל הקיימים. אין אזורי תעשייה מותאמים. אפילו בתוכנית עצמה לא לקחו בחשבון את הגידול הטבעי של הקהילה. קחי את רהט למשל, העיר הערבית השנייה בגודלה בארץ, כן? מצוקת הדיור שנמצאת ברהט היא מצוקה אמיתית. קרוב ל-10,000 זוגות מחכים לקבל זכאות לבית, והמדינה מנסה לדחוף לתוך המקום הזה עוד 5,000 אנשים מכפרים בלתי מוכרים. עכשיו, איפה ההיגיון יושב פה? זה מסר לקהילה. המדינה מעבירה מסר כל כך שלילי לקהילה. היא אומרת, אני בצורה מודעת, כן? פשוט מנסה להיפטר מכם בשטח. אני אדחוף אתכם לרעד ואחר כך לא מעניין אותי מה קורה לכם. בנגב היום יש, בכפרים המוכרים והלא מוכרים, יש קרוב ל-225,000 תושבים. בכפרים הלא מוכרים לבד קרוב ל-100,000. עכשיו, למה המדינה מחכה? למה? שהבעיה הזאת שהיא 225,000 אנשים תהפוך ל500,000 אנשים בעוד 20 שנה? אנחנו באים אליהם ואומרים, חבר'ה, בואו עכשיו לפתור את הסוגיה הזאת. בואו עכשיו להפוך את הקהילה הזאת למשאב ולא לאויב. תשקיע באנשים האלה. בסופו של דבר האנשים האלה יעבדו פה. ויכניסו כסף לכלכלה המקומית. ואם כבר נדבר במונחים שהישראלי הממוצע מכיר, יגיד פיתוח הנגב, יישוב הנגב. חבר'ה, האנשים האלה חיים בנגב. ואם יהיה פרוספריטי בתוך הנגב, יהיו חלק ממנה. לא יהיו חלק מהפרוספריטי הזה, הנגב תמיד יישאר מאחור.